למה אתה מספר סיפורים? הנה, אני חי על חשבונך, אתה משלם לי משכורת. מה אכפת לך מה אני עושה? אין תשוב, שוב אחלה. מה זה עסקך? ספר את הסיפורים שלך, תשאיר לי לעשות את זה. תראה, אני מספר סיפורי עם, כי המשפחה שלנו היא 2,000 איש, זה חצי עם. אתם עם, אתם. עם. ביי. למה אני מספר סיפורים? זה בסך הכל לנסות, למצות, דברים שקרו לאנשים אחרים. אבל אם אתה רוצה, אז כל החיים הם סיפור. ואתה נתקל בתופעות, אם אתה יודע להסביר אותן, אז זה סיפור יפה. ישבתי כאן קודם ושמעתי את החלק המדעי ונהניתי מאוד. אני לא יודע כמה זמן תיתן לי. מה שתגיד. עלינו. אתה לא מכיר אותי. אני אספר סיפור שקרה לי איתי. זה ישודר או שזה נשאר כאן? זה מוקלט לכל ישראל, אתה יודע, כל ישראל זה בעדין. אז אני לא אסגיר קליינט עליו שהוא כבר איננו בחיים. אתה יודע מה, תשנה את העובדות. תראה, בסיפור עם, אם אתה משנה את המקום על פי תמר אלכסנדר, שינית את העם. נעשה משהו אחר. לא נשדר את זה, אתה יודע, בינינו ככה. בינינו. אתה מדבר על ההוא עם ה... אנחנו, כאשר הקמנו את המדינה, עשינו דבר ששמו איסור ריבוי נשים. בתחילה, בארץ הזאת, מותר היה לקחת נשים כמה שרוצים. לימים, בזמן המנדט, עוד האנגלים שינו את החוק. אמרו ככה, ריבוי נשים אסור. אבל יכול לקחת אישה שנייה, רק מי שעל פי דתו הוא רשאי לעשות זאת. ואז נוצרו במדינת, בארץ ישראל, יעני נאור בלבת פלסטין, כמה קטגוריות. הייתה הקטגוריה של הנוצרים. נוצרי שלקח אישה שנייה, הוא שם בביגמיה והלך לכלב. מוסלמי יכול לקחת עד 4 נשים, היו לו 4 נשים, זה היה מותר. היהודים התחלקו לשניים. לאשכנזים אסור לקחת יותר מאישה אחת בשל החרם של רבנו גרשון. לספרדים זה מותר. וזה היה מקובל, גם לאבי היו 2 נשים בעת ובעונה אחת. אגב, אני לא מאחל לכם את זה, אם כי הרבה אנשים קינאו בי. אני אומר לכם מתוך ניסיון, 2 נשים זה גיהינום. 3, לא יודע, אולי, לא ניסי. ואז היה מצב כזה, שליהודים הספרדים היה מותר לקחת עד 18 נשים, לפי דיני ישראל. מדוע? כי לדוד המלך היו 6 נשים, והאלוהים אמר לו, אוסיף לך כהנה וכהנה, יעני 6 ועוד 6 ועוד 6. למוסלמים מותר 4, לאשכנזים ולנוצרים מותר רק 1. אחר כך שינו את החוק, אבל המוסלמים תמיד היו בחוץ. ואנחנו באנו ואסרנו את זה עליהם, והם עשו כל מיני תחבולות ודרכים, גם עורכי דין יהודים יעשו להם תמורת תשלום, אני אחד מהם. והנה היה לי שייך ידוע, שהיו לו הרבה נשים, לכולם היו הרבה נשים. ולימים הוא רצה להתחתן, אבל עם אחת, בלונדינה, מחוץ לארץ, שהיא התאהבה בו, ילדונת, טיפשונת, שלחה לו מכתבים, שלחה לו מכתבי אהבה, שלחה לו צילומים שלה. היה שם יהודי בבאר שבע, שהוא היה קורא לו את המכתבים, כותב לו את המכתבים. אני הייתי עורך דין, היה לי משרד בבאר שבע, והיה לי משרד בתל אביב. הוא החליט שהוא יבוא אליי למשרד בתל אביב, ולא לזה שבבאר שבע, ככה, נגד העין הרע. הוא נכנס אליי לחדר, נועל את הדלת ומתחיל להוציא כסף, שטרות ומניח על השולחן ושטרות ומניח על השולחן ומוציא מן האבנט ושם על השולחן ומוציא מעוד איזה כיס אחורי ואז
נערמת ערימה של לירות, ואומר לי, דהוד, עדהום, תמנה. אז אני אומר לו, אני סופר רק כסף שלי, לא סופר כסף של אחרים. אז הוא אומר, קבל את הכסף הזה, וזה רק התחלה. וואלה, במה שיבוא, השולחן לא יכיל את זה. אמר, תספר לי מה מביא אותך כאן. אז הוא אומר, וואלה, ברצ'יטה, שמה אבריקיטה. אז הוא אומר, וואלה, אומרים לי שאני לא יכול להיות על הארץ. אני אוהב אותה אהבת אמת. היא אוהבת אותי אהבת אמת. תסתכל לתמונות שלה. אני מסתכל לתמונות, ילדונת, טיפשונת בגיל ה-17-18. כאן היא מצולמת שהיא פורטת על פסנתר, וכאן היא מצולמת איך שהיא כותבת על מכונת כתיבה, לובשת מעיל מושיט. והיא אוהבת אותי, וכנראה שהיא כתבה לו מכתבי אהבה, מי יודע מה מתהלך בראשם של העלמות ההן באותה התקופה, היא ודאי חשבה שזה שייך, וששם הוא חי לו בארמון, ועבדים שחורים בתרבושים אדומים מגישים קפה שחור על טסים של זהב, ומזרקות כסף מזלפות מי ורדים לתוך בריכות של בדולה. אוהבת אותו. אז הוא אומר, תראה, היא דמוקרטיה ולדיקטטורית. איפה אנחנו חיים? דמוקרטיה או דיקטטורה? אהבת אמת בין גבר לאישה, שבה הקמנו את המדינה הזאת. אם אדם לא יכול לצאת בבחירת ליבו, מה יש? היא נוצריה, מעלש, תתאסלם. למעני היא מוכנה לעשות הכל. אני רוצה, כשאתה מחר בבוקר, תלך לבית המשפט העליון, ותוציא צו על תנאי, נגד שר הפנים, ונגד הממונה על המחוז. וואלה שיבואו לירושלים למחכמת אל-עדל אל-עוליא, בית המשפט הגבוה לצדק, ושינמקו, למה לא ירשו לי להביא את אהובתי? אני מסתכל ואני חושב, יא וולד, כאן צריך להרוויח זמן. מפני שאם אני אומר לו לא, ואני שולח אותו מהחדר, אני מפסיד קליינט. אם אני אומר לו כן, אני מסתבך. אני צריך להרוויח זמן, או כדי שהוא יירגע, או כדי לקרוא לאחד מהאחים שלו ולהגיד לו, תשמע, תאמר לאחיך, אמנם אחיך הגדול, אבל שיפקח את עיניו וירד מהעץ. ואז אני אומר לו, וואלה, תשמע, אני אלך לצו על תנאי, ואינשאללה, אהובתך לא ירחק היום ויהיה בזרועותיך. יוסי, זה אתה שואל אותי למה אני מספר. אבל אני לא יכול לעשות את זה היום. אומר, למה? אמרת לו, אני רוצה לשלוח מכתב לעורך דין חבר שלי בגרמניה, ושהוא יבדוק לגבי הנערה הזאת, יביא לי עליה כמה פרטים. אומר, איזה פרטים אתה רוצה? מי הולך להתחתן איתה? אתה הולך להתחתן איתה או אני הולך להתחתן איתה? תשאיר את זה לי, אני רוצה ממך רק את הניירות, לך לבגץ. אמרתי לו, תראה, אם אני הולך לבגץ, אז כל ממשלת ישראל, והצבא, והמשטרה, והיועץ המשפטי לממשלה, כולם יתייצבו נגדי. ואני חייב שתהיה בידי אינפורמציה, כדי לדעת עליה דברים, שהתובע לא ישלוף שם איזה נייר ויפתיע אותי וישים אותי, וישים את זה על השולחן, ואז אני אעמוד מבויש. אז הוא אומר לי, מפיל אש יעני. כמו מה למשל? אבל אני יודע, אני אעמוד ואני אטען את הטענות על דמוקרטיה ועל דיקטטורה ועל אהבה ועל החופש להינשא, ואז יוציא למסמך ויגיד לי, יש לי מסמך, הבאתי מגרמניה, שרמוטה, זונה, והיא באה הנה וכאלה, אנחנו לא מכניסים לארץ, מה אני אגיד אז? אז הוא אומר לי, וואלה, זה חמור מאוד. אמרתי לו, תשמע, היא תגיע הנה. אם היא תבוא, היא תבוא או באונייה בחיפה, או שהיא תבוא בתיירה, זה התעופה בלוד. אומר לו, אולי בתיירה אחסן, זה יותר טוב, יותר מהר. אומר לו, בכל הארץ תדע שאהובתך מגיעה. ואז, וואלה, אתה תעמוד שם עם זקני השבט, ויצלמו אותה כל הצלמים של הסינימה ושל העיתונות ושל הרדיו, איך שהיא פותחת את הדלת של התיירה,
איך שהיא יורדת בכבש המטוס, אומר אבולה, נכון? איך היא ניגשת אליך ומנשקת לך את היד, נכון, צריך. ואחר כך אתה מכניס אותה לביויק, ואתה נוסע לנגב, ואתה מגיע שם איפה שהכביש נגמר, אתה מוריד את ה... אתה יורד מהאוטו, מהביויק, הבן שלך מחכה לך עם ג'יפ, ואתה מכניס אותה לתוך הג'יפ, ואתה טס, ולפתע לקראתכם באים רוכבים על סוסים ועל גמלים, ועם נשק, וטח, טח, טח, וענני אבק, וכל העולם מסתכל, בסינמה זה הולך היום, ואחר כך אתה מביא אותה לאוהל, ואחר כך מתברר שהיא זונה. מה יהיה לך? איך תישא את פניך ברבים? איך תעבור ברחוב? וואלה, אתה יודע, מה אמר בן גוריון? מה יגיד סטלין? מה יגיד אייזנהאואר? מה יקרה איתך? אז הוא אומר, וואלה, זה חמור מאוד. אבל יש עוד אפשרויות. יכול מאוד להיות שהיא משוגעת, חולת נפש, המשפחה רוצה להיפטר ממנה. לא ככה, את שולחת אותה אליך לצווארך, אתה תלך לפתוח בית משוגעים בשבט, זה מה שחסר לך. אז אומר, וואלה, זה חמור מאוד. אני אומר, תראה, אולי היא חולה, ואני אוהב אותך, את אוהב אותי, אוהבת אותי, חביבתי, יעני, ירוחי, יעלבי, ואתה בא, ואז בלילה, ואז היא נותנת לך פתק מהרופא ואומרת לך, אין, ממנוע. אז בשביל מה, מה הועילו חכמים בתקנתה? ואני מתלהב, ואני אומר, תשמע, אולי היא פושעת, ועם איזו רשת פלילית, רוצים לשתול אותה אצלך שאתה המעבר בין מצרים לירדן, אתה יודע, סמים, יחשיש, כל מיני הברכות, רוצים לשתול אותה שם. ואז אתה, וואלה, כל שבוע יבוא השוויש רגונס, אלא שם סמל משטרה, יעשה אצלך חיפוש. אתה תבוא לבאר שבע, יעצור אותך המודיר, מפקד המשטרה, ויגיד לך, תפקח עיניים מה שנעשה בביתך. אז הוא אומר לי, וואלה, אתם עורכי הדין, חכמים, מה אתה בשביל זה אתם משלמים לנו? אתה יודע מה? אתה מסתכל תמונה, נערה יפה, מאיפה אתה יודע? וואלה, אולי יש לה רגל של העץ, אולי... אולי יש לה שדיים של קאוצ'וק. כל הדברים האלה מחייבים בחינה, מחייבים בדיקה. אני שולח מכתב לחבר שלי בגרמניה, הוא עורך דין, מתקשר שם עם אלה שיודעים, מדבר עם המשטרה, מזמין את מפקד המשטרה לארוחה, שואל אותה כל מיני שאלות, כותב לי מכתב, אני יודע עליה את מה שאני צריך לדעת בבית המשפט. אמר טעיד, אוסף את כל הכסף, מחזיר אותו למקום, מתכופף אל מתחת לשולחן לראות אם נפל שם משהו. אמר טוב. תכתוב מכתב מחר לעורך דין בגרמניה, חבר שלך. תשאל אותו רק שיבדוק שני דברים. אם יש לה רגל של עץ, ואם יש לה שדיים של קאוצ'וק, את כל היתר תשאיר לי.